צינור שיורד למטה, מכלים, כן, אותו תדף, פרחי ירי. אפשר לראות פה את המנעול, את המנגנון בצד השני, מנעל, טק, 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 טק. ופה בפיר מבצעי, אפשר לראות לדעתי תשתיות של חשמל סולארי שיורדות למטה. יש לנו צינור מים שיורד למטה, שהוא עובד, ויש חשמל פה בתשתיות. פיר בערך 9 מטר עומק. מבנה דרום ערבי, מדרגות, פיר שממשיך למטה, מדרגות.